למה אני לא מבין? טוב, מה כך חברים, אנחנו בצוק המהיר ובום! תראו, אני עכשיו פה בצוק המהיר אצל קוביין, יציץ, לא מכיר, יציץ שלה, ואני פה צוחק סרטונים שלי עכשיו איזה חצי שעה. כל הסרטונים שלי, שיראו, אתם לא מבינים פשוט מה שקרה. תקשיבו. אז אני חזרתי הרגע מזריקה של האח שלי הקטן. הביאו לו זריקה. הזריקו לו אותה בדיוק 2 שניות. הוא לא בכה כלום. נעלה. הזריקו לו את אותה זריקה שוב הפעם בכתף. ומה שקרה אחרי זה מטורף. הוא לא הפסיק לבכות. איך? זו אותו זריקה. איך הוא לא הפסיק לבכות? זו אותו זריקה. תכתבו לו בתגובות למה זה. מישהו יודע להסביר איך, מה, מי. ביי.